ברוכים הבאים לכסף זה לא הסיפור, פודקאסט על שיחות על כסף שכולם מכירים מהזווית שאף פעם לא ידעתם שקיימת. כאן לא נדבר על מה נכון לעשות עם כסף, אלא ננסה להבין על מה אנחנו באמת רבים כשנדמה לנו שזה רק על כסף. הסצנה, השעה 9 בערב, הילדים סוף סוף ישנים, יש שקט בבית. הוא שובר את השקט. מה את אומרת, נצא מחר בערב, משהו רגוע? היא, בלי להרים את העיניים מהטלפון, עזוב, אין לי כוח. הוא, אבל את כל הזמן אומרת שאנחנו לא עושים כלום ביחד. היא עדיין באותו כל שקט, כי זה לא אותו דבר. הוא, מה לא אותו דבר? אין תשובה. בואו נשאר רגע בסצנה הזאת, רגע אחרי שהיא אמרה את המילים האחרונות, בתוך השקט הזה שנוצר בחדר. זה שקט כבד, נכון? אפשר ממש להרגיש אותו. זה לא שקט של שלווה, זה שקט של מתח. זה רגע כל כך מוכר, כמעט בכל בית. הוויכוח הזה שלא באמת התחיל. השיחה שנגמרה לפני שהיה לה סיכוי. כי המשפט הזה, עזוב, אין לי כוח, הוא לא באמת התשובה לשאלה שלו. הוא קצה של משהו הרבה יותר גדול. היא אומרת אין לי כוח, והוא שומע משהו אחר לגמרי. הוא הציע יציאה, רגע של חופש, לנשום קצת אוויר, והיא מרגישה שההצעה הזאת היא עוד משקולת, עוד לחץ. כל אחד מהם נסוג לפינה שלו, לתוך עולם פנימי שלם של מחשבות ורגשות, והם יושבים באותו חדר, אבל הם רחוקים עכשיו שנות אור אחד מהשנייה. והמרחק הזה, הפער הזה, הוא הסיפור האמיתי. על פני השטח, על מה הם מדברים? על יציאה למסעדה. כמה זה כבר עולה? 200-300 שקל? משהו קטן לכאורה. אבל העוצמה הרגשית, הכובד הזה בחדר, הוא בכלל לא פרופורציונלי לסכום. למה? כי זה אף פעם לא על הסכום. השיחה הגלויה היא על לוגיסטיקה, על בא לי או לא בא לי. אבל השיחה הסמויה, זאת שאין לה מילים, היא על דברים הרבה יותר גדולים. היא על כסף, כן, אבל לא על השקלים עצמם. היא על מה שהכסף הזה מייצג. היא על פחד. פחד מהעתיד, פחד שלא יהיה מספיק, והיא על בדידות, תחושה עמוקה של בדידות, גם כשיושבים יחד על אותה ספה. התחושה שאף אחד זו באמת מבין מה עובר עליי. המרחק בין מה שנאמר, אין לי כוח, לבין מה שמורגש, אני מפחדת, הוא תאום, ושם, בתאום הזאת, מתחיל הסיפור שלנו. הוויכוח השקט זה אולי המקום הכי מורכב בזוגיות. אין פה צעקות, אין פה דלתות שנתרקות. להפך, יש שקט. אבל זה שקט צורם. היא לא צועקת עליו, היא מתכווצת לתוך עצמה. הופכת קטנה יותר על הספה. הגוף שלה משדר מצוקה. הוא לא צועק עליה, הוא פשוט מבולבל. הוא באמת לא מבין מה קרה עכשיו. הוא הציע משהו טוב לו, אז למה התגובה הזאת? והשקט הזה הוא לא שקט של שלום, הוא שקט של פער. פער בין שני עולמות שלא נפגשים. ומה שנמצא בפער הזה, מה שלא נאמר בכל רם, הוא הסיפור האמיתי. זה סיפור שהוא בכלל לא קשור אליהם באופן ישיר או למסעדה הספציפית הזאת. הוא קשור למשהו הרבה יותר עמוק, למשהו שהם סוחבים איתם כל הזמן. בואו ננסה רגע להיכנס לראש שלו. הוא עבד כל היום, כל השבוע. הוא מרגיש שהשגרה שוחקת, שהכל חוזר על עצמו. עבודה, ילדים, חשבונות. הוא מציע לצאת. מבחינתו זאת הצעה של חיים. הזדמנות לשבור את השגרה, להרגיש שוב כמו פעם, לנשום, להרגיש חי. הוא לא חושב על הכסף באותו רגע. הוא חושב על החוויה. הוא מציע חיבור, זמן איכות, רגע של אוויר נקי. והוא באמת ובתמים לא מבין למה ההצעה כל כך פשוטה, כל כך חיובית, נתקלת בקיר הזה, בקור הזה. זה מרגיש לו כמו דחייה אישית. ועכשיו, בואו נרגיש את מה שהיא מרגישה. כשהיא שומעת את ההצעה שלו, המוח שלה לא שומע בואי נתחבר, בואי נהנה. המוח שלה מיד מתחיל לחשב. אוקיי, יציאה. זה אומר למצוא בייביסיטר. זה אומר להוציא כסף. כמה כסף? מאיפה אני אביא את הכסף הזה עכשיו? ההצעה שלו, עבורה, היא לא הזמנה לחופש, היא הזמנה לחרדה. זאת עוד משימה ברשימה אינסופית של משימות. עוד הוצאה בחודש שגם ככה בקושי נסגר. זה לא שהיא לא רוצה לצאת איתו, היא פשוט לא יכולה להכיל את הלחץ שההצעה הזאת מייצרת אצלה. התחושה הזאת שאין לה אוויר, שהיא לא יודעת איך להחזיק את כל מה שכבר קיים, ועכשיו הוא מוסיף עוד משהו. בשבילה זה לא ערב של חופש, זה ערב של לחץ. אז אנחנו מבינים שאנחנו לא מסתכלים רק על זוג, אנחנו מסתכלים על שני אנשים שחיים תחת אותה קורת גג, אבל פועלים מתוך שתי מערכות אמונה שונות לחלוטין לגבי מה זה בכלל כסף. הם חיים בחשבונות נפרדים, וזה פרט חשוב. זה לא רק עניין טכני של נוחות. עם הזמן, הפתרון הזה של חשבונות נפרדים הפך לסמל, סמל לשתיקה, סמל הפער, כי הם אף פעם לא באמת מדברים על התמונה המלאה. כל אחד רואה רק את החלק שלו בפאזל, וכשהם לא מדברים, הפער ביניהם רק הולך וגדל. בואו נצלול לעולם שלו. בשבילו, כסף הוא אנרגיה. אנרגיה בתנועה. הוא לא משהו שצריך לאגור בכספת. הוא כלי שנועד לאפשר חוויות, ליצור רגעים, לחיות. הוא עובד קשה, מרוויח יפה. הוא מרגיש שהכסף נועד כדי שישתמשו בו. הוא מאמין יהיה בסדר. יש לו איזשהו ביטחון בסיסי שהדברים יסתדרו.
ולכן הוא לא באמת יודע מה המצב בחשבון שלה. הוא לא מתעסק בפרטים הקטנים, באקסלים, במספרים, זה מכביד עליו, זה הורס לתחושת הזרימה, את האופטימיות. הוא מעדיף לא לדעת. וכשהוא מציע לצאת, הוא לא רואה בזה בזבוז, הוא רואה בזה השקעה בחיים, השקעה בזוגיות שלהם. המשפט הזה, או משהו דומה לו, הוא זעקה מהעולם שלו. הוא לא מבין. למה אפשר פשוט לחיות? למה כל רצון שלו, בקצת כלילות, בקצת ספונטניות, נתקל בכובד הזה, בתגובה הזאת שסוגרת הכל? הוא מרגיש שהיא מכבידה על החיים, שהוא כל הזמן מנסה למשוך למעלה, והיא מושכת למטה. התסכול שלו אמיתי, הוא מרגיש לא מובן. ועכשיו בואו נעבור לעולם שלה. זה עולם אחר לגמרי. אצלה, כסף הוא לא אנרגיה בתנועה, הוא יסודות של בניין. הוא ביטחון, הוא יציבות. כל שקל בחשבון הוא כמו לבנה בחומה שהיא בונה סביב עצמה וסביב המשפחה שלה כדי להרגיש בטוחה בעולם. היא יודעת בדיוק כמה נכנס, כמה יוצא, ומה נשאר, אם בכלל נשאר בסוף החודש. היא חיה עם המספרים האלה בראש כל הזמן, זה לא משהו שאפשר לזרום איתו, זאת המציאות שלה. וכל הוצאה לא מתוכננת, כמו המסעדה הזאת, מרגישה לה כמו סדק קטן בחומה, כמו רעידת אדמה קטנה שמערערת את כל מה שהיא בנתה. יודעת משהו שהוא לא יודע, שרשת הביטחון שלה דקה מאוד, שאין לה באמת מרווח לזרום. אז למה היא לא פשוט אומרת לו את זה? למה היא לא אומרת, אין לנו כסף לזה עכשיו? כי להגיד, אני לא יכולה להרשות לעצמי, זה לא משפט כלכלי, זה משפט קיומי. זה להודות בחולשה, זה לחשוף את הפחד, זה להרגיש קטנה לידו, תלויה בו, אולי אפילו כישלון. אז במקום להגיד את האמת הכואבת, אני מפחדת שאין לי מספיק, היא עוטפת את הפחד בתירוץ הרבה יותר מקובל. אין לי כוח, כי התירוץ הזה כואב הרבה פחות מהאמת. וכאן אנחנו מגיעים ללב העניין, כי הוויכוח הזה הוא רק טריגר, הוא כמו אצבע שלוחצת בדיוק על פצע ישן, פצע שמדמם בקלות. הסירוב השקט שלה והתסכול המבולבל שלו מפעילים אצל כל אחד מהם סיפור עתיק, סיפור אישי, עמוק, שכנראה התחיל הרבה לפני שהם בכלל נפגשו. והסיפור הזה אין לו שום קשר למסעדה או לערב הנוכחי. בואו נחזור אליו לרגע. הוא הציע משהו טוב, משהו של חיבור, של קרבה, והיא אמרה לו, לא. אבל מה הוא באמת שומע כשהיא אומרת לא? הוא לא שומע את העייפות שלה, הוא לא שומע את הלחץ שלה או את הדאגה הכלכלית, המוח שלו לא הולך לשם. הוא שומע דחייה, דחייה אישית, ישירה, כואבת. הלא שלה מעדד אצלו בראש סיפור ישן, אולי פצע ילדות, שאומר לו, אני לא מספיק טוב, ההצעה שלי לא מספיק טובה, אני לא מספיק חשוב כדי שהיא תתאמץ בשבילי, אולי היא לא רוצה להיות איתי. והכאב הזה של אני לא מספיק, הופך את כל הסיטואציה מאי הבנה פשוטה לפגיעה אישית עמוקה, והוא נסגר. ועכשיו בואו נחזור אליה, היא אמרה לא, שקט. היא אמרה שאין לה כוח, והוא לא עוזב, הוא ממשיך לשאול, למה? אבל את אמרת, מה היא שומעת בהתעקשות הזאת? היא לא שומעת את הרצון שלו בזוגיות, היא לא שומעת את הכמיהה שלו לקשר, לחופש, היא לא שומעת את הכאב שלו. היא שומעת חוסר רגישות, אטימות, היא מרגישה שהוא פשוט לא רואה אותה, לא רואה את העומס שהיא נמצאת בו, את המצוקה השקטה שלה. וההתעקשות שלו מפעילה אצלה את הסיפור הישן שלה, את הפצע שלה, שאומר, אף אחד לא באמת רואה אותי. אף אחד לא מבין מה עובר עליי. בסוף, אני לבד במערכה הזאת. והתחושה הזאת של להיות לבד בתוך הזוגיות, היא אולי התחושה הכי קשה שיש. חשוב להבין שהסיפור הזה, של בני הזוג האלה, הוא לא סיפור פרטי ויוצא דופן. זו תבנית. תבנית אנושית שחוזרת על עצמה באינסוף גרסאות בכל כך הרבה מערכות יחסים. זה קורה על ה-200 שקל של המסעדה, וזה קורה על ה-200,000 שקל של שיפוץ הבית. זה קורה על קניית רכב, וזה קורה על איזה חוג רושמים את הילד. הסכומים משתנים, אבל המנגנון, התבנית, נשארת זהה. אנחנו רבים על הכסף, כי קל יותר לריב על מספרים ועל עובדות, מאשר על רגשות ועל פחדים. הכסף הופך להיות שדה הקרב של מלחמה אחרת לגמרי. הרבה זוגות חושבים שהפתרון הוא טכני. בואו נעשה חשבון משותף, או בואו נחליט בדיוק מי משלם על מה. הם מנסים לפתור בעיה רגשית עמוקה עם גיליון אקסל. וזו טעות. כי זוגיות היא לא חוזה עסקי, היא לא מערכת פיננסית, היא שותפות חיים. ואם אין שותפות אמיתית, אם אין שיחה כנה על הפחדים ועל הצרכים של כל אחד, שום מודל פיננסי לא באמת יעבוד. אפשר לנהל חשבונות נפרדים ולהרגיש הכי ביחד בעולם, ואפשר לנהל חשבון משותף אחד ולהרגיש הכי לבד. הכסף הוא רק המראה למה שקורה באמת בשותפות. אז בואו נעצור רגע, בואו כל אחד יחשוב על הוויכוח האחרון שהיה לו סביב כסף. זה יכול להיות עם בן או בת זוג, עם הורה, עם חבר, עם שותף לעסק. אם לרגע אחד היינו יכולים לעצור את הסרט של הריב, ולקלף את כל השכבות של מי צודק ומה נכון, מה היינו מוצאים שם מתחת?
מה הכסף ייצג באותו רגע? על מה באמת היה הוויכוח? אולי הכסף ייצג שם צורך בסיסי בביטחון, בתחושה שיש קרקע יציבה מתחת לרגליים, שלא הכל הולך להתפרק. ואולי הוא ייצג בדיוק את ההפך, את הכמיהה לחופש, לספונטניות, ליכולת פשוט להיות בלי לחשב כל הזמן. אולי הוא נגע בפחד עמוק להיראות חלש, להודות שאנחנו צריכים עזרה, להרגיש תלויים, או אולי בפחד שישלטו בנו דרך הכסף, שיגידו לנו מה לעשות ואיך לחיות. ובשורש של כל אלה כל כך הרבה פעמים מסתתר הפחד הכי בסיסי, הכי אנושי, הפחד להישאר לבד במערכה, הפחד שאף אחד לא באמת שומר עלינו. אם הפרק הזה פגש אתכם, כנראה שזה לא היה רק על כסף. אתם מוזמנים לעקוב אחרי money_is not the story באינסטגרם ואחרי המסע ויד בפייסבוק. נשמח לשיתוף הפרק עם מישהו שזה מרגיש לכם שידבר אליו. אפשר גם להשאיר תגובה או בקשה לסצנות ולפרקים הבאים, כי כסף זה לא הסיפור, הוא רק המקום שבו הסיפור יוצא החוצה.